רון, דווקא בימים כאלה שמפגיזים בדרום, ניצחון ענק לתל אביב, למדינה, לכל האירוע הזה, משהו מדהים יש פה. כן, ואפילו צלצל אליי לא מזמן יושב ראש מועצת אשכול שנמצא פה עם 50 רצים ובא לרוץ ולהשתתף במרוץ הזה, וזה יפה מאוד. בסך הכל תל אביבי של כל מדינת ישראל, יש לנו למעלה מ-15,000 רצים פה, ואני שמח. אני אחראי רק על דבר אחד, על מזג האוויר, והיום הוא יהיה בסדר גמור. למה אתה לא לבוש? למה אתה לא רץ איתנו? כי אני מסניק, ואחר כך הולך לפתיחת מוזיאון תל אביב לאומנות, שגם הוא נפתח הלילה לקהל הרחב, כך שיש לנו עוד עוד אירועים בעיר תל אביב יפו. והריצה, הריצה הזאת היא לצעירים. איתי, לוק של הצן יש לך, אתה הולך לתת לנו שואו גם בריצה עצמה? אני האמת מתייחס לריצה הזאת כאל ריצת פאן כזה שאני רץ בשביל הכיף עם חברים. תגיד לי, את האמת, באת במיוחד, התאמנת או שבגלל שהכבישים היו סגורים הגעת הנה? לא, אני בסיס שלי, אני מתאמן מלא בלי קשר להיום. נראה אותך על הפודיום? לא, אין סיכוי. לא, אני לא רץ תחרותי, אני רץ לסבבה. סיגריות הורגות אותך, את האמת. סיגריות אינן מזיקות לבריאות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. אתה שמה 15,000 רצים, ואתה במקום הראשון, איך ההרגשה? כן, אני מרגיש טוב, זה, רצתי בכיף גם. המסלול גם היה בסדר גמור, וזה, וכל הקילומטר היה מוזיקה, מה זה היה כיף באמת. איך החוויה באמת לראות כל כך הרבה אנשים שבאים לרוץ ומזג אוויר כזה כיפי? ספר לי על זה. האמת זה היה כיף, גם לפני שנתיים רצתי פה. מה זה היה כיף גם זה, למה אני אומר לנייקי, אני אומר שתודה להם, אני מקבל ציוד אצלהם וזה, אני מודה לכם. מגל, אני אומרת פה להרבה מאוד גברים שגם הכוח הנשי מסוגל לעשות את זה. כן, האמת היא שזה בדרך כלל מקור די גדול למוטיבציה מבחינתי. מרוצים כאלה שיש בהם גם גברים, גם נשים, תמיד ככה כיף להתחרות בגבר שמסתכל ליד ואומר מי זאת האישה שעוקפת אותי. אז כן, היה כיף גדול. ספרי באמת על החוויה, על האירוע, 15,000 רצים, באים הנה, משהו מדהים, מדהים. זה טירוף, זאת אנרגיה מדהימה, הכמות של האנשים, האדרנלין באוויר, הסרטונין בסוף, כל העמדות די-ג'יי, הארגון מושלם. תמיד כיף גדול, ממש. שנה הבאה, אנחנו פה באותו מקום, במקום הראשון על הפודיום? אני מקווה, שנה שעברה גם הגעתי לכאן, הייתה הצלחה, שנה שיפרתי קצת את התוצאה, אז אני מקווה ששנה הבאה נמשיך את המסורת.